על הסרטון הזה אני אשאל אתכם את השתי שאלות האחרונות על המבחן שהתחלתי לפני יומיים. שאלה חמישי ושישי. שאלה ראשונה, האם זה הגיוני לומר שלעבור את הטראומה של דיכאון זה בעצם כמו מכירת חיסול שהמוח מנסה לעשות כדי לפנות את העניינים שהוא כבר לא מרוצה בהם. כשהוא רוצה לשנות ולעשות שינוי בחיים, לשנות כיוון. האם זה הגיוני לומר? ושאלה אחרונה, שאני שואלת לכם היום, האם לומר שכל הנושא של גלגולים, גלגולי נשמות, האם זה נכון לומר שאנשים שמאמינים בו בעצם מנסים להימלט מהחיים האקטואליים, מהחיים המציאותיים איפה שהם נמצאים היום? בוא נהיה פה קצת ריאלי, כן? אנשים שמאמינים בגולים, שמאמינים בגלגולים, יכולים להיכנס לכזה תבנית שהם יגידו שלא אכפת לי שמישהו גנב ממני כסף בגלל שזה רק עניין של גלגולים ואני משלמת פה מחיר. בחיים האלה אני משלמת פה מחיר. זה חלק מהשאלה, זה לא חלק מהתשובה. בבקשה להשאיר בתגובות פה למטה תשובות לשאלות ששאלתי. מה אתם מנחשים? שהמציאות הוא כאילו מה התשובה, המציאות של התשובה? ומה דעתכם על הסרטון של היום? אני רוצה לראות גם תשובות בעברית. תלחצו לכפתור לייק אם אהבתם. בבקשה לחצו לכפתור מנוי אם עוד לא התמניתם. להתראות בסרטון הבא. אני אוהב אתכם. מאחלת לכם יום טוב. עם הרבה ברכות. להתראות בסרטון הבא. אני אוהב אתכם.